לך לישון. אני לא עייף. טוב, בוא נמציא את הציפור. אף אחד לא יודע שום דבר על אף אחד, וגם לא כל אחד על עצמו. שום דבר לא יודעים. אמא, את בסדר? אמא נשאה את עצמה רק כדי להניש אותי. ואם לפעמים נדמה לנו שבכל זאת יודעים משהו, זה עוד יותר גרוע. יותר טוב לחיות בלי לדעת כלום. אפשר לחיות בטעות. המדינה שלנו כבר ממש עומדת בשער. היא לא עומדת. אין שום שער. יש תהום. תגיד לי סוף סוף, מה יש בך שאני כל כך אוהבת דווקא אותך? גם גיהנום וגם גן עדן אפשר למצוא בכל חדר. קצת רשעות ואדם לאדם גיהנום. קצת רחמנות ואדם לאדם גן עדן. Jennifer Lawrence drops out of the Richard Linklater-directed The Rosie Project. For all the details, click on More News. Click on More News.